אם את עולה לחטיבה או כבר עכשיו בחטיבה, תשארי בסרטון. המעבר בשבילי ביסודי לחטיבה היה מטורף. ביסודי הייתי 6 שנים עם אותם מורות, אותה כיתה, ופתאום אני מגיעה למקום חדש. אני לא מכירה באותם מורות, לא את הסביבה, לא כלום. המעבר שהכי קיבלתי בו אלם, וזה מגיע עם המון שינויים. בנות גובות, מקבלות מחזור, מתחילות לצאת לדייטים, מתנשקות. ופתאום את קולטת שאת מסתכלת על עצמך בעיניים שהן קצת אחרות, ומנסה להיות כמו כולם, ונורא משווה את עצמך לאחרות. חשוב לי שתזכרו לא להשוות את עצמך לאחרות בחיים. אם לא תראי כמו מישהי אחרת ומישהי אחרת בחיים לא תהיה את, וזה כל היופי. כל דבר באמת מגיע בזמן שלו, ובאמת שהכל לטובה, וכל דבר קורה מסיבה, וכל דבר משתבש לטובה, וזה מה שאת צריכה לזכור, להכריח את עצמך להיות מישהי שאת לא. עבר לחטיבה מלא בהזדמנויות חדשות. תהיי תקועה בקשרים שלך מהחטיבה, אותם חברות, אותו מעגל חברים, תנסי להתרחב ותנסי להכיר אנשים חדשים. בגיל הזה יותר חשוב להבין את הסביבת חברים שלך, מי שיותר מתאימה לאנרגיות שלך, מי שפחות, מי שיותר מקטינה אותך להתרחק, מי שיותר משפיע עלייך לטובה להתקרב. עברות זה עבודה, אין מה לעשות, צריך לטפח את הקשרים, צריך ליזום, להיפגש כל הזמן כדי שתתגבשו, לטפח קשרים בנות שאת רוצה. חשוב לך שהם יהיו בחיים שלך. זה בסדר גמור להתרחק ממי שפחות עושה לך טוב, מה שטוב לך. מבחינה לימודית, אני לא אומרת לכם לא להשקיע בלימודים, לימודים זה דבר חשוב, אבל מה שכן, ממש תשימו דגש על מחצית השנייה של כיתה ח' וכיתה ט' במיוחד. אני בכיתת מצטיינים בתיכון. אחד הדברים שהכי ילחיצו אותי זה להתקבל לזה. ביקשו בעצם זה התעודה של המחצית השנייה של כיתה ח', אני לא יודעת איך זה עובד אצלכם, כדאי שתבדקו את זה. אני אומרת לא להשקיע בכיתה י', תשקיעו. שתדעו שאתם לא חייבות להיות באטרף על זה. זה בסדר. ובאמת אל תתביישי ללמוד. הצלחות קטנות עושות מה זה טוב על הלב, ובמיוחד מעניקות תחושת ביטחון. דרך אגב, זה סומק מטורף, אני כל פעם אומרת אותו, זה ממש נותן וייב של אחרי ים. תבני לעצמך בסיס כלשהו, תמצאי תחביב חדש, עם ריקוד, אם זה אימונים, אם זה קריאת ספר. תעשי דברים שבאמת עושים לך טוב, ותנסי להיות הגרסה הכי טובה של עצמך. דימוי גוף זה לא איך את נראית, זה את מדברת לעצמך. את יכולה להיות הכי יפה בעולם ולהרגיש רע, כל עוד את משפילה את עצמך, וכל בגד שאת רואה את אומרת, איך אני נראית מכוערת, לא, תעבדי על זה, תעבדי על אהבה עצמית, תעבדי על להריף על עצמך אהבה. זה הדבר שהכי חשוב. בסופו של דבר, מה שנשאר זה רק אנחנו עם עצמנו, וזה הדבר הכי חשוב, ללמוד לאהוב את עצמך. אם אתה אוהב את עצמך ושלם עם עצמך, הסביבה שלך תתנהג בהתאם, וזה כמו מגנט, אנשים ימשכו אליך. הדבר שהכי חשוב זה להזכיר לעצמך שזה זמני. אם את עוברת תקופות קשות, הכל בסדר, זה זמני, זה לא כל החיים שלך, זה רק 3-4 שנים, את מסיימת בית ספר, את הולכת לצבא, את פוגשת חברים לחיים, את עובדת, את יוצאת לעולם האמיתי. זה רק פסיק מתוך כל הסיפור שלך. לא קשור, אני ממש רוצה לקנות מסקרה חומה, אז תגידו לי אם יש לכם מומלצות להביא לי. תני לעצמך לפרוח ואל תשתני בחיים. וזהו, אוהבת אתכן גרליז. ביי.